אנחנו חוזרים לחשיפה שלנו מאמש. סוהרות בשירות בתי הסוהר אולצו להשתבץ באגפי מחבלים והוטרדו מינית. היום מתפרסמים פרטים חדשים. לירן, אתה עם הפרטים? כן, אנחנו הכנו כתבה. קודם כל נוכל לראות את כל הפרטים שהכנו, ועוד אחר כך גם להרחיב. הנה הכתבה. יממה לאחר חשיפת ערוץ 20 ובשירות בתי הסוהר ארוחות סוהרות. הנה תזכורת לסיפור המקומם שחשפנו אמש. במסגרת העבודה שלה היא עובדת בדרך כלל באגפים פליליים, ופעילות כזאת או אחרת היא הגיעה לאגף ביטחוני. אחד האסירים דומיננטי ומנהיג באגף הזה פנה אליה, אמר לה, תדעת, אני רוצה שאת תעבדי אצלנו. היא צחקה, לא האמינה שזה בכלל אפשרי שדבר כזה יקרה, שאסיר יקבע אם היא תעבוד באגף אצלנו. הערב אנחנו חושפים כי מדובר בבית הסוהר גלבוע בצפון, שנחשב לבית הכלא השמור והמאובטח בישראל. הנה שיחה שהתקיימה בין אחת הסוהרות למקורבה, והגיעה לידי ערוץ 20. וואו, תראו, הוא אמר לי כל פעם, בואי תעבדי באגף שלי, בואי תעבדי באגף שלי. כל פעם הייתי אומר שהוא ממש לא. עד שיום אחד, המפקד משמרת שלי אמר לי, תשמעי, הקצין מודיעין דורש שתלכי לעבוד באגף הזה. ואמרתי לו, למה? אני לא רוצה. לא, הוא ביקש, הוא דרש אותך. ואחר כך שעשיתי אחד ועוד אחד, הבנתי שזכי אסיר בעצם ביקש ממנו. אני פשוט צירפתי להיכנס לשם, אז לא סתם. זה אסיר שרחשו לו מאוד הרבה כבוד, וכולם לא יודעת למה דפקו לו חשבון. הוא נחשב באחד האנשים המאוד חזקים בפאטה, אני יודעת איפה, בארץ, ומדובר בארגון מאוד גדול, שהכל קורה בתוך חושלי עשיית, הכל קורה פה בפנים עשיית. זה מאוד קשה, עלינו בתור אזרחים פשוטים, מאוד קשה לסיפור לארגון כל כך גדול. אני אפשר לעשות כמו שעברתי, כי לא האמנתי, לא האמנתי. התגובות לסיפור לא יחרו להגיע. אני חושב שיש פה הזדמנות פז, אולי אחרונה במשמרת של קלינגר, לעשות תיקון אמיתי, כי בסוף ככה גם הזכירו אותה. עכשיו היא צריכה לעשות ניקוי עורבות, ניקוי אמיתי, לשנס מותניים ולעצור את כל החגיגה הזאת בטרם יהיה מאוחר. פורום בוחרים בחיים של המשפחות השכולות שיגר היום מכתב זועם לנציבת שב"ס, רב גונדר אופרה קלינגר. זעמנו מופעל כלפייך כמי שעומדת בראש המערכת האמונה על אכיפת החוק ושמירה על ביטחון הסוהרים והסוהרות בתוך בתי הכלא. אנו תוהים האם כדי לייצר שקט תעשייתי מותר להקריב את כל ערכינו? אנו, המשפחות השכולות, לא נשקוט ולא ננוח עד שאותם בני בליעל יפסיקו להיות אלה השולטים בסוהרייך ובמפקדייך. אנו מצפים למעשים, לא להבטחות. אני חושבת שמה שעולה מהתחקיר שפורסם אתמול בערוץ 20 בעניין מעבר הסוהרות או הדרישה מהסוהרות לעבור לאגף הביטחוני מהאגף הפלילי הוא חמור ביותר. אני חושבת שנדרשת פה התערבות של השר לביטחון פנים על מנת לוודא שככל שהדבר הזה אכן קרה, שיהיה מישהו שישלם את המחיר. יושב ראש ועדת הפנים, חבר הכנסת יואב קיש, שצפה בתחקיר, זימן את נציבת שב"ס ונציגי המשרד לביטחון פנים לדיון דחוף בוועדה שיתקיים בשבוע הבא. ראיתי אתמול את התחקיר הדי מזעזע, אני חייב לומר, בערוץ 20, שבו סוהרות מנוידות על מנת לענות על צרכים של אסירים ביטחוניים. הדבר הזה, אם נכון, בעיניי שערורייתי. בכוונתי לזמן כבר בשבוע הבא את ועדת הפנים, נציבת שב"ס תבוא ותסביר האם המקרה היה כן או לא, ובכלל מה הנהלים במקרים אלה. כן, בלתי נתפס. לירן לוי, אתה באמת מביא לנו את הסיפור המקומם הזה, ואנחנו שומעים את העדות של אותה הסוערת שאומרת, אני לא מבינה, למה דופקים לו חשבון? כן, ואנחנו נתמקד גם בדבר הזה. תשמעי, יש לא מעט מחבלים שנמצאים בבתי הכלא ועושים להם הרבה מאוד חשבון, קציני המודיעין שם, והכל כמובן בשביל לשמור על שקט תעשייתי שם, ורוכשים להם גם הרבה מאוד כבוד. אבל תשמעי, אולי הדבר המשמעותי ביותר שקורה בשעות האחרונות, אנחנו מקבלים משב"ס הודעה, מבקשים מאיתנו למסור הודעה לציבור באמצעותנו. נציבת שב"ס, אופרה קלינגר, מינתה קצין בודק בדרגת גונדר משנה לבדיקת השלכות האירוע. המשטרה חקרה את עטאלה מוחמד, הוא אותו אסיר, אנחנו גם חושפים את השם של אותו אסיר, אותו מחבל שהטריד לכאורה מינית, הוא נחקר במשטרה, המשטרה סיימה את החקירה, מחוז צפון של המשטרה סיים את החקירה והעביר את סיכומי החקירה לפרקליטות, אנחנו נצטרך לראות מה הפרקליטות תחליט, למרות שזה לא באמת ישנה, כי הוא גם ככה שפוט למאסר עולם כאמור ועוד 15 שנה. תשמעי, הדבר הכי מצחיק והכי מגוחך, שאותו מחבל שעשו לו, או הגלו אותו מהכלא, ממש בימים האחרונים החזירו אותו לכלא. אמנם הוא לא עובד באותו אגף, צריך לומר, לפי מה שטוענים בשב"ס לפחות, שבו עבדו הסוהרות המוטרדות, אבל החזירו אותו לאגף אחר, אולי כדי שיטריד סוהרות אחרות, לא ברור לי למה. לא אחת הסוהרות שהוטרדה
זומנה הבוקר לשיחה בכלא עם קצינת רווחה של השב"ס. ביום שלישי, כמו ששידרנו בכתבה, צפוי דיון דחוף בוועדת הפנים של הכנסת בראשות חבר הכנסת יואב קיש. זימנו לשם גם את נציבת השב"ס, אנחנו נצטרך לראות האם היא תתכבד ואכן תגיע. אנחנו רק נזכיר ליטל שאתמול בשב"ס הכחישו מכל וכל את הפרסום הזה. אמרו שזה שהוא שקרי. שזה טוב שלפחות מההכחשה יש עכשיו אמרו טיפול. אמרו שהוא שקרי, אמרו שהוא לא נכון, וטענו שאני פעלתי בצורה עיתונאית, לא מקצועית. ממש קדשו אותנו כאן. היום אנחנו מבינים שכנראה שהסיפור הזה הוא סיפור מדויק. בכל מקרה, לא כנראה, הסיפור הזה הוא סיפור מדויק, לא מנותק מהמציאות, וגם בשב"ס מבינים את זה. נסיים עם השר ארדן שאומר, המקרה שמבקש מאיתנו למסור, המקרה שתואר בכתבה והטענות בנוגע לתופעה של הטרדות מיניות שמבצעים אסירים ביטחוניים, ייבדקו לעומק, והדבר הכי עצוב, איפה ארגוני האנשים? את זה אני שואל, חוץ מתגובה, צריך לומר, סרקסטית בטוויטר, לא קיבלתי מהם שום תגובה אמיתית. כן, לירן, אולי תגובה שלך, בועז, באמת מקומם כל הסיפור הזה, ובאמת איפה ארגוני אנשים? הטרדות מיניות וסיפור מטריד. מאוד מאוד מטריד. אני אומר לך שאני נחשפתי לחלק מהחומרים, ראיתי, לירן נראה לי חלק מהחומרים, זה פשוט עזוי. זה קצה הקרחון, ואמר היום גם ללירן, אחד מגורמי השב"ס בכירים, מצאת קופסה שחורה, כך הוא אמר לו, תפתחו, תתחילו לגלות מה שקורה כאן. וגם בשב"ס אני מציע להם להוריד קצת את הלהבות, כי אני מכיר חלק מהחומר, ואם זה רק חלק מהחומר שאני מכיר, הסיפור פה הרבה הרבה יותר מורכב. חלק קטן. הזוי, אני לא מצליח להבין איך לוקחים סוהרות, ואני אומר לך, מדובר בסוהרות צעירות, נאות מראה, שהמחבלים פשוט חמדו בהן. זה הסיפור. חמדו בהן, ובשב"ס היה מי שראה לנכון, אחד, שניים, אני לא יודע כמה מעורבים בסיפור הזה, לתת להם את מבוקשם, לראות את אותם בנות בסביבתם. אני בכלל לא מבין למה סוהרות צריכות להיות מחבלים ולא סוהרים. הסיפור הזה, ואת יודעת מה תני לי להעריך, הסיפור של אירן לוי חשף שהוא סיפור עצום, יביא לעריפת ראשים בשב"ס. כן, לא יאמן. אתה כמובן תמשיך ותעדכן אותנו לירן.